אני לא אשתדל להכביד על האנשים שהם בסוף יום ארוך, ואני חושב שבלי הרבה עבודת תיאום ותזמון, הסקירה של חגי, שדרך כלל חשבתי שאולי טוב שתבוא אחרי שלי, יצרה סנריו מצוין בשביל להיכנס לאזור שהוא עשה ספרינג להרצאה שלו, בעצם שהוא לא דיבר על נושא ה-ICT, שהוא בעצם הצורה המוקדמת ביותר וגם הפרימיטיבית ביותר של brain stimulation או neuromodulation. ואני חושב שהניסיון לתאר לפניכם את התהליך ההיסטורי של כניסת ה-ICT לטיפול ואיפה הוא נמצא איתנו עד היום, הוא תהליך מאוד מעניין מבחינה זאת שפרופסור ברגמן סקר טיפולים שגם אני אגב בקצרה שהם היום קוריוזים היסטוריים והביא אותנו דרך התהליך של האבולוציה של הטיפולים על בסיס הרמה של פעילות מוחית, הטיפולים היותר מודרניים שהם היורשים הרבה יותר מדעיים ואתיים מבחינת הסטנדרטים שלהם לטיפולים שאיתם אנחנו הולכים היום וחושבים קדימה. מבחינת זאת ה-ECT, הטיפול במזעי חשמל, הוא בעצם קוריוז שנשאר איתנו. הוא טיפול ש-80 שנה קיים, והוא אחד הטיפולים הבודדים לפי דעתי ברפואה, שמשך כל כך הרבה שנים נשאר טיפול שעדיין לא נמצא לו תחליף ראוי. אז באמת, כאיזושהי השלמה לקונטקסט ההיסטורי שעליו הטיפול הזה התפתח, אז אם אנחנו רק מסתכלים בסקירה של כמה רבני דרך מעניינים מתחילת המאה ה-20, אז אנחנו מדברים על תקופה בתחילת המאה ה-20, שבעצם עיקר שוכני בתי החולים הפסיכיאטריים, המספר הגדול ביותר היה של חולי סיפיליס ראשוני. אותה מחלה, הגפת, שאז לא ידוע לה הגורם המחולל שלה, שבשלב המתקדם שלה, שנקרא שיתוק כללי, או ג'נרלייזד פרזיס, בעצם הפך את האנשים לחולים פסיכיאטריים, תמונה שהיום אנחנו מגדירים אותה למשהו בין מניה ופסיכוזה, והם היו עיקר שוכני בתי החולים הפסיכיאטריים, ובאותה תקופה תגליות פורצות דרך כמו זיהוי חיידק האגבת כמחולל המחלה, והבנה שבעצם השיתוק המוחי הוא תוצאה מאוחרת של אותו תהליך מחלה שיכול להתפתח 10 ו-20 שנים אחרי הדבקה המקורית. ואז וגנר זוכה בפרס נובל ב-1927 על תגלית שאפשר לרפא חולי אגבת שלישונית בעצם על ידי הדבקתם במלאריה, מכיוון שחיידק האגבת רגיש להיפרתרמיה, וגלי החום הגבוהים של מחלת המלאריה הם בעצם גורם מרפא שמשמיד את החיידק ומשפר את המחלה. צורת חשיבה שהיום היינו מסתכלים עליה באמת כביזארית הייתי אומר, אבל היא אז בעצם זכתה להכרה גם כדרך טיפול אפידמית וגם זיכתה את זוכה פרס נובל. קצת יותר מאוחר מדברים על טיפול לחולי נפש באמצעות שוק אינסולין, הכנסתם לקומה היפוגליקמית על ידי הזרקה של אינסולין, טיפול שברוסיה, בברית המועצות לשעבר, במספר מקומות מקובל עד היום, אבל למעשה איבד את הלגיטימיות שלו והוא הפך להיות קוריוז היסטורי. על הלובוטומיה כבר שמענו, ואני לא צריך להרחיב על זה, חגי עשה את העבודה. וב-1939 בינו וצ'לטי בעצם מכניסים לטיפול ה-ECT הראשון באירופה, אבל בעצם כבר קודם לכן, ב-1934, מדונה מתאר בפעם הראשונה את הפרקוס באמצעים כימיים, לא באמצעי חשמלי. עכשיו, כמו הרבה דברים ש... מלווים אותנו ברפואה, פסיכיאטריה בפרט, טיפולים מוצלחים מקורם בטעות קונספטואלית או באובזרבציה שמתברר שהיא לא נכונה. מדונה טען שחולים באפילפסיה יש להם פחות סכיזופרניה מאשר לאוכלוסייה הרגילה. ובעצם מזה הסיק שאם אנחנו נגרום לחולים סכיזופרניים פרקוס, אנחנו אולי נרפא אותה. וזה היה הרציונל שלו בהכנסת הפרקוס היזום המושרה כטיפול לחולים סכיזופרניים. על זה ביני וצ'לטי בעצם פיתחו את השריית התקף קונבולסיבי פרקוסי באמצעות גריעה חשמלית, תחילה בתיאור בכלבים ואחר כך ניסיון ראשון ב-1939 בחולים פסיכיאטריים,
שהגיבו לטיפול הזה. הטיפול הזה עבר עוד מספר שלבים, ובעצם בצורה שהוא ניתן היום, הוא התגבש פחות או יותר מסוף שנות ה-60, שהכניסו גם מרכיב של הרדמה והרוויית שרירים, כיוון שהטיפול בתחילתו, וזה בלי ספק חלק גדול מהשם הרע של הטיפול הזה בתחילתו, ניתן לחולים בלתי מאוגמים, ועם כל המשמעויות של זה, כפי שאנחנו נראה את זה בהרדמה. אנחנו נגד 80 שנה לשימוש, הנחת היסוד שגרמה להכנסתו לטיפול הייתה מוטעת. הטיפול בסופו של דבר הסתבר שהוא לא יעיל בחולים סכיזופרניים, אלא הוא יעיל דווקא בחולים דיכאוניים, וגם זה אני אומר עוד כמה מילים בהמשך, הוא בצורתו זו מלווה אותנו עד היום. בארצות הברית ניתנים יותר מ-100,000 טיפולים כאלה בשנה, בארץ אנחנו נעשה את זה של אין מספר מדויק, לא הצלחתי לקבל אותו, אבל 4,000-5,000 טיפולים אני מעריך זה אומדן סביר, וזה עדיין נחשב טיפול קו ראשון. אני חושב שאת הדבר לא פחות מעניין, זה בעצם לנסות לזכור ולדבות את התהליך החברתי והתייחסות המדיה בטיפול הזה לאורך השנים. ופה אפשר לחלק את זה למספר תקופות. מראשית ימי הקולנוע, פסיכיאטריה, מחלות נפש ו-ECT בכלל זה עניינו את תעשיית הקולנוע, ועד סוף שנות ה-90 נוצרו למעלה מ-500 סרטים שבאיזושהי צורה חולי נפש וטיפולים שניתנים לחולי נפש היו במוקד תשומת הלב שלהם. ההתייחסות ל-ECT בשנים הראשונות כאיזשהו טיפול שהציע מזור לחולים שעד אז לא היה להם טיפול, חלק קצת דיבר על זה, ולמרות שחלק מהדברים שהוא אומר עד היום, יש לי מחלוקת קלה על הרב, אבל אנחנו ניישר בפרוזדור אחרי זה. בגדול הדברים נכונים, בוודאי אז לא היה מה להציע לחולים האלה, אבל אנחנו מדברים על תקופה שלפני הפרמקולוגיה המודרנית, שגם זו סקירה היסטורית מעניינת לפני עצמה שמפוססת על הרבה מקריות וטעויות. ובעצם הכניסה של ה-ECT הציעה בפעם הראשונה איזשהו טיפול לחולים שעד אז היו חשופים הרבה ולא ניתן היה ממש לעזור בהם, ואז מוצאים במדיה ביטויים כמו ה-ECT מאפשר להשיב את השפיות אל החיים מתים, הטיפול מושך את המטופל החוצה מתוך עולמו הדמיוני אל תוך השפיות, ואי שפיות אינה נחשבת עוד כבלתי ניתנת לדיפול. זה דברים שככה המדיה עסקה בהם בשנות ה-40, כשהטיפול הזה נכנס והפך להיות טיפול יחסית שגרתי, נכון שאני אומר, הוא עדיין ניתן, ולא הרבה, לא הרבה ישירים, לא בצורה שאנחנו רואים אותו היום, ובהחלט היה טיפול קשה למטופלים וגם קשה לצפייה למסתכלים. באותה תקופה מופיעים גם סרטים שהם מדברים בגדול בשטחי הטיפול, הסרט סנייקטי על סופרת צעירה שנכנסה למשבר, קיבלה טיפול ב-ECT, מספר טיפולים ששיפר הצלה בעצם מקדימה, והסיפור של שחקן הבייסבול ג'ימי פרסון, שקיבל טיפול ובעצם אחר כך הפך להיות אדווקייט של היכולת להחלים ממחלה נפשית, גם כשהיא מצליחה טיפולים קיצוניים כמו ECT. אבל מסוף שנות ה-50 מתחילות להצטדל העדויות על נזקים של טיפולים פסיכיאטריים בכלל, והלוגוטומיה בכלל זה כפי שחגי ציין, ומשתנה יחס התקשורת גם לטיפולי לוגוטומיה וגם ל-ECT. במקביל נכנסים טיפולים פרמקולוגיים שעוררו תקווה חדשה, אנחנו יודעים שגם אם חלקה לא נראה את הציפיות, אבל בהחלט הפך להיות מיינסטרים של טיפולים ביולוגיים ופסיכיאטריה. ובמקביל, כמובן תקצר היריעה כאן מלהיכנס בדברים האלה, אבל ספרו פורץ הדרך של ארווין גופמן, הסיילנס, ותהליכים שקרו, פתחו את התנועה האנטי-פסיכיאטרית, בעצם שמו את כל יחס החברה לחולי הנפש בעצם במוקד של התייחסות שלילית, כשבאמת הם בעצם באיזושהי צורה אסירים במוסדות טוטליטריים, שבהם נשללת מהם הזכות להביע דעה, להישאל על הטיפול שהם רוצים או צריכים לקבל, נשלל מהם החופש, ובעצם הפסיכיאטריה נתפסת, מתחילה להתפס באותה תקופה כחלק מאיזשהו מוסד טוטליטרי, דכאני, שמנסה להחזיר אנשים שהם קצת סוטים מהנורמה לתלם, הם לא בכך צריכים להיות חולים, הם פשוט פחות קונפורמיסטים, והם לא חושבים כמו כולם. ובעצם ECT, טיפולים אחרים, כולל הצורות האשפוז, מוצגים כאמצעי ענישה וקביעה אכזריים שנועדו לדכא פרטים יוצאי דופן בחברה. ומבחינה זאת, בלי ספק, אחד מהסמלים, אפשר לומר, של אותה תקופה,
בסרט כן החוקייה, שיחד עם מספר סרטים אחרים מאותה תקופה, שוקוריד או פרנסיס שהוזכר קודם, הם בעצם משקפים את היחס הזה וגם מסייעים או תורמים מאוד לעיצוב דעת הקהל, השלילית בעיקרה, כלפי הטיפול הזה, ובעצם כאן אני אזכיר למי שלא זוכר או לא צפה, את הקליפ קצר, את הטיפול מסיתים, מתוך הסרט כן החוקייה, כפי שניתן את ג'ק ניקולסון, במתכונת שהיה מקובל לפני עידן ה-ECTR. העוצמה של הדבר הזה והאימפקט שלו, אני חושב שמלווים את הדיבורים של ECTR עד היום מיני אנשים שקוראים בסרט. במקביל הנושא זוכה גם להתייחסות על ידי כל מיני אנשי עת ואומנות. סילביה פלאט בסדרה פעמון הסרוכית מתעדת את החוויות מהאשפוזים הפסיכיאטריים, מהדיכאונות שהיא סבלה מהם. סילביה פלאט, משוררת אמריקאית שזכתה לחיות רק 31 שנים, התאבדה בגיל 31 אחרי מספר משברים קשים באשפוזים פסיכיאטריים, מתארת פה, יש פה וינייטה מתוך התיאור של הטיפול ה-ECT שהיא קיבלה, בעצם איזושהי חוויה אפלה שמוברים אותה דרך כל פרוזדורים אפלים למקום סודי שבו ניתן הטיפול האינקוויזיטורי הזה, אבל באופן מעניין, למרות התיאור הזה, מה שהיא כותבת בסוף זה סוג של חוויה מרגיעה או משהו שנותן לה איזו תחושה של שלוות נפש שהיא הרבה זמן לא הכירה בתוך הזמן שהיא הייתה חולה. אז זה בעצם מסכם איזושהי הסתכלות יותר מורכבת על הטיפול ב-ECT. מצד שני, עדיין, גם בתחילת שנות ה-70, תיאור של מטופלת שחוותה את הטיפול הזה בוושינגטון פוסט, ותראו בעיקר את הסוף. הדבר האחרון שאתה זוכר זה את הרעש המצמרר של הזרם החשמלי, שהוא נשמע רגע לפני שהראש שלך סובל את המעגל החשמלי, אז אתה מקבל את ההתקף, אתה צורח כמו חיה. אז באמת, יש פה תיאור קשה שבוודאי לא שיקף הבנה, אמפתיה וניסיון לראות את הטיפול הזה כטיפול לגיטימי, עם כל מיני שינויים אחרים שקורים. הטיפול בהחלט קיבל מודיפיקציה, כפי שאני תכף אציג לכם, להיות הרבה יותר הומני במובן זה שהוא נעשה באופן שונה, על ידי כך שמרפאים את החולה, מרפאים את השרירים, וכל הטיפול הוא בעצם עובר במצב שהחולה אמנסטי, שהוא נפל אמנסטי לגביו, וגם מה שנראה הוא מינורי יחסית. הפסיכופרמקולוגיה מתפתחת ומאפשרת בהחלט לתת מענה לחלק גדול מהחולים שבעבר ECT היה האופציה היחידה שהציעו להם, וה-ECT הולך ומתגבש כטיפול עם הגדרות הרבה יותר ברורות, סטנדרטים יותר טובים של טיפול, וגם אינדיקציות יותר ברורות במשימתו, תוך ניסיון באמת להדריך בצורה אובייקטיבית יותר את התועלת שלו ולייצר אבידנס בשביל. וכך למשל בסוף שנות ה-90 בניו יורקר באנטומיה של מלנכוליה יש מאמר נרחב, מאמר נרחב בזכות הפסיכיאטריה וה-ECT עם סיפורים אישיים שתומכים בו, כך גם בסרט רקוויאם לחלום. גם וויליאם סטיירון בספרו חשיכה נראית, שבו הוא בעצם מתאר באופן ביוגרפי את חוויית הדיכאון שלו, מראה, מדבר על היחס האמביוולנטי ל-ECT, הדיכאון שלו היה כל כך קשה שהוא היה מועמד ל-ECT, זה נחשב טיפול יעיל אך קשה, הוא בסופו של דבר נחסך ממנו כי הוא הגיב לטיפול התרופתי. אז ללא ספק, התמונה שהוצגה על ה-ECT במהלך התקופה הזאת מתארת תמונה לא מאוזנת עם הרבה הטיות, אבל שבהחלט ניזונו על דברים שהייתה להם הצדקה מבחינות רבות, גם באופן מתן הטיפול, גם הדרך שהוא נתפס כטיפול מעניש של אנשים שסוטים מאיזושהי התנהגות נורמטיבית, גם כל החלקים האתיים שבעצם לא התייחסו להסכמה מדעת, לרצונו של החולה, לקבלת הסכמתו. לא מוצגות בדרך כלל הבחנות שהטיפול בגינן ניתן, הוא מוצג כטיפול בכפייה, תוך הרמה על החולים, כפי שאמרתי, אין תהליך הסכמה מדעת, והחלק של תופעות הלוואי מוצג בצורה מאוד מודגשת ולעיתים מודעת. אז כפי שאמרתי, אנחנו היום בתקופה אחרת מבחינת ה-ECT, אבל בעצם במקום שהוא כבר ניתן משנות ה-70 או מסוף שנות ה-60, תחת הרדמה מלאה והרוויית שרירים, פיקוח של מרדים, בעצם סטינג במידה מסוימת של חדר ניתוח או טיפול נמרץ, תוך שימוש באמצעי ניתור. מדובר בטיפול שהוא נחשב בטוח גם באוכלוסיות עם רמת סיכון יחסית גבוהה, קשישים, אפילו נשים בהיריון לעיתים,
תופעות הלוואי הן באופן יחסי מועטות, חולפות, ההפרעה המשמעותית ביותר היא הפרעה בזיכרון, שבדרך כלל היא גם כן הפרעה מוגבלת בזמן, בתוך מספר שבועות או מספר חודשים, היא מבחינת חיי היום של המטופל לא מפריעה, אם כי במבחנים מבדקים מאורו-פסיכולוגיים אפשר למצוא הפרעות עדינות שנשארות באורך יותר זמן. יש שם אינדיקציות ברורות לטיפול הזה, הוא ניתן במצבי דיכאון קשים, סיכון אובדני גבוה, במצבים קטטוניים ובמצבי דיכאון שעמידים לטיפול תרופתי, ובמצבים האלו נמצא יעיל ביותר מ-50% מהחולים שהוגדרו חולים בדיכאון עמיד ושלא יגידו לטיפולים תרופתיים. זאת אומרת, זה יהיה נדיר שניתן ECT לחולה שלא עבר ניסיון לטיפול תרופתי, זה יהיה שמור למקרים קיצוניים ביותר של דיכאון פסיכוטי עם אובדנות קשה וסיכון מיידי לחיי החולה, ואז אפשר לראות בזה לפעמים טיפול מציל חיים. יש היום מספיק נתונים על יעילותו של הטיפול, וזה איזשהו סיכום של מטה-אנליזה שמסכמת שורה של טיפולים ומראה גם את היעילות של ECT ביחס לטיפול דמל, לטיפול פלצבו, וגם את היעילות של ECT ביחס לטיפולים תרופתיים, ואנחנו רואים פה גודל אפקט ניכר, זאת אומרת רק כשסבר את האוזן, גודל אפקט של 0.8-0.9 הוא אפקט סייז גדול, ורוב הטיפולים התרופתיים לא מגיעים לגודל אפקט כזה. אנחנו מדברים על טיפולים תרופתיים שנחשבים יעילים לגודל אפקט של בין 0.4 ל-0.6 מבחינת ההוכחה של יעילותם, וכאן יש בהחלט אינדיקציה לטיפול בעל יעילות גבוהה מאוד באוכלוסיית החולים הספציפית שלנו. ועדיין, אני לא חושב שמי שלא רגיל לטיפולים האלה, זה אולי לא הדבר הכי נעים לצפות בו, אבל הטיפולים מבחינת המטופל הם אירוע שלא כרוך בסבל בדרך כלל. תהליך ההרדמה בעצם יוצר כמובן אמנזיה, והמטופל מתעורר אחרי מספר דקות, כשהוא בעצם אחרי הטיפול, וחוזר תוך זמן קצר שגרת הפעילות שלו. הטיפולים האלה ניתנים גם באופן אמבולטורי, הם לא מחייבים אשפוז, ואנשים עושים אותם אפילו תוך כדי תפקוד, במידה והם מסוגלים לנהל את שגרת יומם או חלק מפעילות שגרת יומם. למרות זה עדיין, אנחנו רואים שגם היום העמדות בציבור כלפי הטיפול הזה מאוד מושפעות מהמדיה, וכאן יש דוגמה של סקר קטן בקרב אוכלוסייה רגילה ובהשוואה לסטודנטים לרפואה ופסיכולוגיה, וגם האוכלוסייה הזאת שהיא לכאורה אוכלוסייה של אנשי מקצוע שאמורים להיות יותר מודעים, הם בעצם עדיין מניח סמביוולנטי כלפי הטיפול הזה. יש גם הרבה חוסר מידע בציבור כפי שמשתקף מהסקר הזה. בסך הכל אנחנו רואים שעדיין רוב הציבור כמובן מושפע מאוד מההצטיירות של הטיפול במדיה וקובע את עמדותיו על פי מידע מסוג זה, כמו שאנחנו עושים רובנו בחיים לגבי הרבה נושאים שאנחנו לא מכירים אותם. השיקופית הזאת היא בהשראת ההרצאה של יאיר גרבוז, וזו השיקופית שבאה לסכם את מה אנחנו מבינים על איך ECD עובד. הייתי יכול לתת לכם הרצאה שלמה על כל מיני תיאוריות, אבל בשורה התחתונה אנחנו לא מבינים איך הטיפול הזה עובד. 80 שנה איתנו יעילות מוכחת ובלתי מוטלת בספק לגבי טיפול מצבי דיכאון קשים, עם חוסר הבנה לא מוחלט אולי, אבל נרחב. אני לקראת סיום ההרצאה רוצה להגיד כמה מילים על היבטים של חוק ו-ECT, לפני שאני עוד נוגע קצת בשיטות חדשניות יותר. אז מדובר על פי החוק בטיפול מיוחד, כשבדרך כלל לחולה שמתאשפז בהסכמה אנחנו יכולים לתת את הטיפול הזה רק על בסיס הסכמה מידע עד שלא לפרוצדורה, בנוסף להסכמתו לאשפוז. יש יותר מחלוקת האם טיפול מיוחד יכול להינתן לחולה שנמצא באשפוז כפוי בלי קבלת הסכמתו. הפרשנות היא שמאחר שהחוק מתיר לתת טיפול מיוחד לחולה שנמצא באשפוז בכפייה גם בלי הסכמתו, זה חל גם לטיפול בנזעי חשמל. העמדה של בתי המשפט במקום שהם נדרשו לסוגיה הזאת הייתה מעורבת. יש שני פסקי דין תקדימים שבהם נקבע שהמצב הזה מאפשר לרופאים לשקול מתן טיפול אם הוא לטובת החולה גם בלי הסכמתו, ופסק דין אחד שגרס שבמקרה הזה צריך ללכת לבית המשפט ולקבל את אישורו לטיפול. מאוד בקצרה, וחגי כמובן הקדיש הרבה מאוד זמן לעתיד שגלום גם לגבי הפסיכיאטריה ושיטות לגריאה מוחית עמוקה,
יש לנו מספר שיטות לא פולשניות שנמצאות היום בשלבים שונים של ניסוי וחלקם בשימוש. כמובן נקצר הזמן להיכנס לפירוט, אבל יש לנו את ה-TMS, או Transcranial Magnetic Stimulation, קריאה חיצונית על ידי באמצעות שדה מגנטי, שזה סימולציה שלה. אנחנו, העיקרון של השיטה מסתמך על חוק פארדי, שבו זרם חשמלי יכול להשוות יצירת שדה מגנטי חזק, ועם השדה המגנטי הזה בעצם אפשר לעורר בתוך מסלולים עצביים זרם חשמלי, בגירוי שניתן באופן חיצוני, כשבעצם העצם הגולגולת ורקמת המוח הם לא תווך שמתנגד להתפשטות השדה המגנטי. הטיפול הזה ניתן לא פסיכיאטריות, עדיין ברובן ברמה של טיפול ניסיוני, אבל יש כבר אישור FDA למתן הטיפול הזה לחולים עם דיכאון, כשהגירוי הוא נעשה באזור קליפת המוח הקדמית, ובארצות הברית וקנדה הוא מוכנס, אם כי יש ציון לגבי מידת הגילות הפחותה של טיפול זה בהשוואה ל-ECT. הטיפול ב-DBS לא דורש הצגה, כיוון שזה מוצג על ידי חגי, אבל אני רק אגיד שתי מילים על עבודות ראשוניות שבודקות את יעילותו של ה-DBS בדיכאון, ובעצם יש אינדיקציות ראשוניות שבמצבי דיכאון קשים ועמידים שכוללים גם כישלון לטיפול ב-ECT, הטיפול הזה יכול לעבוד איזשהו מוצא נוסף, ודיווחים של סדרות קטנות עד כה מדברים על שיפור בסדר גודל של 60% בתום שנה מהטיפול, שיפור משמעותי אצל 60% מהחולים. אם אנחנו רוצים לסכם, אז אנחנו מדברים על טיפול שהוכנס לשימוש לפני 80 שנה, ניתן במתכונתו הנוכחית מזה 40 שנה, ועדיין עכשיו לטיפול היעיל ביותר שעומד ברשותנו מצבי דיכאון קשים ועמידים שאינם מגיעים לטיפול בסיכונים משמעותיים. היחס כלפי הטיפול עבר ועליו שנים תהפוכות, שניסיתי קצת להציג אתכם בתמציתיות, אך גם כיום נותר איזשהו יחס אמביוולנטי כלפיו. יש היום שיטות חדשות שנמצאות בבדיקה, חלקן שיטות פולשניות, חלקן שיטות לא פולשניות, אני מניח שבשנים הקרובות נשמע עוד הרבה על זה, אולם אף אחת מהן יותר מוכחת מיעילה יותר, או דומה מיעילותו לאזור של ה-ECT, ואינה מועברת להכניסות. וזה בעצם המאמר הסוגר. אנחנו מדברים על טיפול שהגיע לגבורות ומחכה למחליפים, אבל עדיין לא נותנים לו לפרוש. תודה.